ראש הממשלה, אני רוצה להודות לך, שפתחת את בירת הנגב המזרחית, מכללת הסייבר בדימונה. עוד פעם, מכללת סייבר. מכללת הסייבר בדימונה. כמה נאבקנו על זה? יצאנו, הצלחנו. אז זה חשוב לנו להמשיך. והמגדלים, והבנייה, והסכמי הגג, פיתוח אדיר בדימונה. אני רוצה בשם כל תושבי דימונה להגיד לך, הלב והצלחנו. אני בטוח שתמשיך להיות ראש ממשלה. עשינו דברים נהדרים ביחד, נמשיך לעשות דברים נהדרים, תודה לכל תושבי דימונה על התמיכה האדירה.